הגענו לקבוצת דמויות מהקומדיה דל'ארטה. קומדיה דל'ארטה זו הצגה באיטליה מהמאה ה-16 ועד ימינו, משרתם של שני אדונים והקמצן ותרטיב מבול של הצגות. בהצגה שלנו מדובר על זוג אוהבים צעירים ליצנים, ארלקינו וקולומבינה, והזקנים שמפריעים להם לממש את אהבתם. בין הזקנים זה פנטלונה. פנטלונה באיטלקית זה מכנסיים, והוא הסוחר העשיר הערמומי והקמצן. לידו יושב דוטורה. דוטורה הוא הדוקטור, המשכיל, המלומד, אבל באמת אין לו מושג מה שהוא מדבר, ועוד יותר גרוע, אין לו מושג מה שהוא עושה. היית הולכת לרופא כזה? לא. לורנצו, ליצן המלך, ליצן החצר, הוא היחיד שיכול להעביר ביקורת על המלך. כי מישהו אחר יעשה את זה, יורידו לו את הראש בכיכר העיר. מלנכולי, דמות הליצן המיוסר, כמו אומן שנותן את עצמו עד הסוף. וטרנטלה הוא אקרובט, הוא בא בסלטות והוא צוחק על כולם. הדמויות האלה הן בנות 25 שנה, מהעבודות הדי ראשונות שלי. בזמנו רציתי להיות כמו סבא ג'פטו, שממציא איזה בובה שקמה והולכת. עוד לא הצלחתי, אבל הלכתי לרופא עיניים, שעושה תותבות לאנשים לא עלינו, והוא עשה לי בהזמנה מיוחדת עיניים עם עדשה אנטומית לבובות שלי. אם אתם תעמדו פה, תסתכלו בעיניים של דוטורי, תלכו 180 מעלות, אתם תראו שהוא עוקב אחריכם. אתם יודעים משהו פיקנטי? לפני חודשיים היה כנס בינלאומי של רופאי עיניים בים המלח. הם באו עם אוטובוס למוזיאון, עשיתי להם את הסיור, ואחרי הסיור אחת הפרופסוריות קוראת לי הצידה, אומרת לי, מירי, את יודעת, דוטורי שלך הוא גם פוזל וגם יש לו גלאוקומה. אמרתי לה, אוי ואבוי, אל תכניסי אותי להוצאות עכשיו. ואז הסברתי לה שבפנים שלנו אין סימטריה לשום איבר זוגי, ודווקא הסטייה הקטנה שיש לכולנו בזווית העין או בזווית הפה, זה מה שעושה אותנו לאנושים. היא אמרה צודקת. עוד 3 דמויות מהקומדיה דל'ארטה. תסתכלו על הפנים העדינות של רובין לעומת המחוספסות של גבריאלו. גבריאלו עשוי מנייר טואלט מעורבב עם דבק. כשמערבבים נייר טואלט עם דבק הוא מתכווצץ ונהיה כמו פנים של בן אדם, עם שקעים, נקבוביות, בליטות, קמטוטים. תראו רק את היד שלו, תראו כל וריד, כל עורק, תראו את הקמטוטים, האצבעות, העצמות, הציפורניים, גם הרגליים שלהם. זה גולדוני, מי שכתב את כל הסיפורים של הקומדיה דל'ארטה, והן זזות בכל התנוחות האפשריות. הטיפש, הכסיל מהקומדיה דל'ארטה, לידו יושב יועץ רוחני למלך. אם תסתכלו לו באדום שבתוך העיניים, את תראי שהוא סורק אותך. הוא איש חכם כזה, שהוא מסתכל על מישהו, קורא אותו כמו מספר פתוח. גם לידו יושב יועץ רוחני.